יש פה הרבה משפחות צעירות עם הרבה פוטנציאל. יש אנשים שחזרו כמוני, שאני פוגשת פשוט חבר'ה בגילי שגדלו איתי בגן והיו איתי בגנים, והם עכשיו פה עם הילדים שלהם, וזה נורא כיף לראות את החזרה לכאן. השכונה מתחילה להיות צעירה יותר. חלק ממשהו שהוא יותר ממך, שהוא יותר מעניין, יותר שווה, יותר חשוב וגדול ממך, אבל שאתה חלק ממנו. גרעין צעיר של אנשים שרצו יותר ממה שהיה לשכונה להציע וחיפשו מעבר לעצמם. ובתהליך הזה התגבשו והתחילו עם פעילויות חברתיות צנועות קטנות כמו פיקניקים ומפגשים. הגענו למצב שאנחנו הולכים בשכונה, מכירים את כולם ושמחים לפגוש את אלה שאנחנו לא מכירים. השכונה תוססת בפעילות ובעשייה. אני רוצה לעזור לשכונה, אני רוצה שהיא תהיה צבעונית ויפה. להפוך את המתחם הזה שהיה מוזנח ועם בקבוקים שבורים ומקום של עזובה למקום שיהיה נעים לילדים להיות, לשחק. ומגיעים גם לתוצאות של עשייה שהיא לא רק החברתית הקהילתית, אלא כמו דברים של הבחירות האחרונות, שבהם הייתה הצלחה אדירה עם כמעט 40% הצבעה, שבה כל המועמדים שאנחנו תמכנו והרצנו ופעלנו למענם נכנסו למנהל.